מותק. יפה שלי, תגידי, יש לך את המספר של דוקטור ברגר? אני חייב להקדים את התור. תפס לי הצוואר, אני לא יכול להמשיך לעבוד ככה. רגע, אתה רושם? כן, כן. 03-629-0233. 03 מה? 03-629-0233. בייבי, את מקוטעת. תגידי, אין להם איזה כוכבית עם מספר מקוצר או משהו כזה? טוב, אני באמצע פגישה, אני חייבת לסגור, ביי. ממי, המספר? ממי? 03-6-9... 03-6... יו! אם אתה בעל עסק ולא רוצה להפסיד לקוחות, חייג עכשיו לכוכבית והצטרף לאלפי עסקים מצליחים. כוכבית, זוכרים? ומתקשרים.